לפני 30 שנה, לאחר רצח יצחק רבין ולנוכח השסע העמוק בחברה הישראלית, הוקמה ציונות 2000. מתוך התפיסה שהציונות המודרנית, זו של שנות ה-2000, צריכה לעסוק בצמצום פערים חברתיים. הארגון הוקם כדי לפתח ולקדם סדר יום חברתי-כלכלי בישראל. כבר בתחילת הדרך זיהינו את המגזר העסקי כשחקן חשוב, כמי שיכול, רוצה וצריך לקחת חלק בקידום החברה הישראלית. הבנו שנחוץ גם שיתוף פעולה בינו לבין המגזרים, החברתי והציבורי, וגם שינוי בתפיסה ובדרכי הפעולה, כדי להשפיע על כינון כלכלה מכלילה, מוביליות חברתית ומציאת פתרונות בני קיימה המשנים את פני החברה הישראלית. מתוך ההבנה הזו יצרנו שינוי. רתמנו מאות חברות הפועלות כדי ליצור חברה צודקת ושוויונית יותר. ביחד עם המגזר העסקי יצרנו הזדמנויות עבור אוכלוסיות מודרות ושילבנו אותן במשק. ציונות 2000 מונעת על ידי ערכים של אחריות חברתית, שותפות אמיתית בין המגזרים, גיוון, הכללה ויצירת שוויון הזדמנויות. לאורך השנים בשיתוף עם עסקים פיתחנו תוכניות מובילות כגון מובילים באחריות, עיר בשינוי, עשינו עסק, WeSource, גלגל התנופה, איסטק, שווה פיתוח, הביזנס ומרכזי יזמות לגיל השלישי. גם בזמן הקורונה פעלנו בנחישות עם ושמרת ובחרבות ברזל עם חוסן ילדינו. בשנים האחרונות ובמיוחד לאחר ה7 באוקטובר, אנו עדים לצורך בהמשך קידום סדר יום חברתי-כלכלי וצמיחה מכלילה. אנו מהווים בית לעסקים ומלווים אותם בבניית אסטרטגיית פעולה, ניהול, הטמעה ויישום של פעולות חברתיות כלכליות משמעותיות, בעולמות הגיוון וההכללה, בהון האנושי, ברכש ובמוצרים והשירותים. ב30 שנות הפעילות ליווינו מאות שותפויות שהפכו איתנות עם השנים. אותן חברות ראו את השינוי והעוצמה שנוצרו מהחיבור בין הכלכלי והחברתי. האתגרים של החברה הישראלית עודם רבים. הצטרפו אלינו ויחד נמשיך במשימה הכה חשובה, הגברת הערבות ההדדית ויצירת חברה ישראלית צומחת, מאוחדת וחזקה מתמיד.